אנחנו מתארחים אצל יובל וטובה הנהדרים, משפחה עם לב ענק וגם יודעים לדבר ישר מהלב ובלי לחשוב לרגע. הנה הבן הנהדר שזכה מול הצ'ייסר, הצליח לנצח את הצ'ייסר. עכשיו מה שנותר לו זה רק ללכת לבחינות, הוא מקבל עכשיו לא, חשבון. כן, זה חוץ מזה הוא הצליח, אבל איך קוראים לתוכנית? מיליון? מרוץ למיליון. מרוץ למיליון, ואז הוא יביא, ואז הוא ייקח את המיליון. מי רוצה מיליון?